שלום לכולם, שיעור יהדות והורות לפרשת ראה, ולשיעור שלנו קוראים חמושה בשמחה. אז אנחנו בפרשה הרביעית של חומש דברים, פרשת ראה, והפרשה הזאת עמוסה בהרבה מאוד תוכן. אני מזכירה לכם שזה נאום הפרידה של משה רבנו. הוא עומד ונואם במשך 37 יום, מאלף בשבט עד זין באדר, ובפרשה הזאת יש לנו את הברכות ואת הקללות, הר עיבל והר גריזים, יש לנו הוראות לגבי כיבוש הארץ, הוראות לגבי יישוב הארץ, יש לנו הוראות לגבי קורבנות, לגבי מעשרות, לגבי שמיטה, לגבי צדקה, לגבי כשרות, לגבי הביקורים, ספירת העומר, חג שבועות, חג סוכות, אזהרות שונות לגבי המערכות יחסים שלנו עם הגויים, אזהרות לגבי נביאי שקר, כופרים, ואפילו הוראות לגבי איך אנחנו אמורים להיראות. בסופה של ההפטרה שלנו, בסוף יש לנו את ההפטרה, וזאת ההפטרה השלישית משבע הפטרות הנחמה, מה שאומר שאנחנו ארבע שבועות לפני ראש השנה. זה מה שזה אומר. אז מי שעוד לא התחילה לבשל ולחשוב על תפריט, אז צריך. אז כמובן שאין לנו אפשרות לגעת בהכל, ולכן היום אני בחרתי לדבר על כמה פסוקים מהפרשה שנוגעים למצוות הצדקה, ולהבין ביחד איך זה קשור לשם של השיעור שנתתי, לחמושה בשמחה, מה זה קשור לצדקה. וככה הפסוקים האלה הולכים. האמת היא שאני יכולה לשים את זה כאן, שאתם תראו גם. עכשיו פתאום אני חושבת על זה, שאני יכולה להראות לכם את הפסוקים האלה בכלל. ואז יהיה הרבה יותר פשוט. אני לא רק אקריא לכם את זה, אתם גם תראו את זה. אז זה יהיה ממש נחמד. אז רגע, אני אכנס כאן לפסוקים שאני רוצה להראות לכם. אנחנו בתתוו זין. הנה, ברוש, תשמור לנו על שקט, אוקיי? אוקיי. אז הנה אני אעשה לכם שייר סקרין, ואז נקרא את הפסוקים האלה ביחד. הנה. אז אנחנו כאן. אתם רואים את הפסוקים? כי יהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שעריך בארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. כי פתוח תפתח את ידך לו, והעבט תעביתנו די מחסורו, אשר יחסר לו. ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליה לאמור, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה אינך באחיך האביון, ולא תיתן לו, וקרא עליך אל השם והיה בך חטא. נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך בתתך לו. כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך, לענייך ולאביוניך בארצך. זה הקטע שעליו אנחנו מדברים היום, הפסוקים שנוגעים למצוות הצדקה. אז ראיתם את הפסוקים, זה יותר טוב לראות מאשר שרק מקרים. אז הקדוש ברוך הוא באמת מעביר לנו כאן מסר מאוד מהותי ועקרוני, שנוגע לחיים של כולנו. כי יהיה בך אביון, ככה פותחת הפסקה הזאת שקראנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, המצב הטבעי שלנו, של האנושות כולה, זה שיש אביונים. אין דבר כזה שלא יהיו אביונים. אין מצב שלא יהיו עניים. כי יהיה בך אביון, יהיה אביון. יהיו אביונים. ואם יהיו אביונים, אם יהיו עניים, זה אומר שגם יהיו עשירים. אז הרש"ר הירש, הרב שמעון בן רפאל הירש, זכר צדיק לברכה, כותב, הכסף של העשיר והמחסור של הנזקק, יש להם ייעוד משותף. זאת אומרת, יש כאן איזושהי תוכנית על,
וזה לא סתם המצב הזה שכתוב כי יהיה בך אביון. יש לזה מטרה לדבר הזה, ואנחנו רוצים לנסות להבין מה המטרה ומה התורה בעצם מורה לנו, מה היא מצווה לנו, מה היא מלמדת אותנו. הוא מסביר את הרעיון, והוא אומר ככה, כשם שהעניות היא מהשם, כי יהיה בך אביון, זה התורה אומרת לנו. אז כשם שהעניות מגיעה מהשם, ככה גם העשירות מגיעה מהשם. הרי הקדוש ברוך הוא היה יכול לברוא את כולנו עשירים, ולא הייתה בעיה. לכולם היה מספיק. אבל הוא לא ברא את העולם ככה. הוא ברא את העולם בצורה כזו שיהיו אביונים, שיהיו עניים. שיהיו עניים ושיהיו עשירים. אבל מכיוון שלעולם הזה יש מטרה, אז הוא בחר הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בצורה כזו, שהיא בדיוק ככה, שיש בה עשירים ויש בה עניים. וכתוב בספר משלי, עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. זאת אומרת, הרעיון כאן זה שיש לנו מפגש בין העני לעשיר, ואת המפגש הזה, גם את זה הקדוש ברוך הוא עשה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזו, שיווצר מפגש בין העני לעשיר. אז הרלב"ג, שזה רבי לוי בן גרשון, הוא מפרש נורא יפה את הפסוק הזה ממשלי, עשיר ורש נפגשו, והוא אומר, לפי זה שהשם, שהקדוש ברוך הוא עושה את זה אני ואת זה עשיר, אז, או אז, הוא ירצה בזה שהעשיר והרש ייפגשו, כדי שלא יוכלו לחיות זה בלי זה. זאת אומרת, נוצר כאן מהבריאה עצמה מצב של תלות בין שתי קבוצות באנושות, או אם אנחנו מדברים על עם ישראל, בעם ישראל, קבוצה אחת שיכולה לתת וקבוצה אחת שנזקקת. והוא אומר, הוא מסביר לנו הרלב"ג, שהשם יתברך עושה קצת אנשים עשירים וקצתם עניים, כדי שתתקיים המציאות שבה העשיר והעני יוכלו להיפגש. כמו שכתוב לנו בתהילים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אנחנו צריכים כאן איזה שהם הפכים, איזה שני דברים שיפגשו ביניהם, כדי בעצם להשלים את הרעיון של הבריאה, להשלים את המטרה ואת הייעוד של הבריאה. את שניהם הקדוש ברוך הוא ברא, ויש לכך סיבה ויש לזה מטרה, יש לזה ייעוד. והייעוד הזה, שבעצם אליו אנחנו מתכווננים, הוא אמונה. אבל כל זה בא כדי ללמד אותנו אמונה, כדי לעזור לנו להגיע למקום של אמונה. זה נשמע כאילו פשוט, אבל זאת היא בעצם המהות, זאת המטרה, זה הייעוד שלשמו הגענו הנה לעולם הזה. באנו לעולם הזה להתאמן באמונה. אמונה זה מלשון אימון, צריך להתאמן בזה. ואחד הכלים להתאמן בזה, זאת המצווה הזאת של הצדקה שבה עשיר ורש נפגשים. אחד צריך לתת והשני צריך לקבל. כי העשיר חייב לתת כדי שהוא יוכל למלא את הייעוד שלו בעולם הזה, ואני חייב לקבל כדי שהוא יוכל להתקיים בעולם הזה, אבל זה גם יש כאן עניין של למלא את הייעוד שלו בעולם הזה. כי הוא צריך לקבל. יש לו כאן עניין של קבלה. אז בא הנתיבות שלום, הרב שלום נוער ברזובסקי, זיכרונו לברכה, והוא בא ואומר לנו, מצהיר הצהרה מאוד גדולה, ואומר לנו ככה, השורש של מצוות הצדקה הוא אמונה. זאת אומרת שבאמצעות מצוות הצדקה אנחנו מגיעים לאמונה. למה? מכיוון שהשורש של המצווה הזאת נמצא במקום הזה שנקרא אמונה. אבל למה זה? מכיוון שברגע שהאדם מבין שהעשירות שלו, או לחילופין העניות שלו, הם כולם מהשם, לא מעצמו, אז האדם מתחיל לחיות את החיים שלו במקום של אמונה. שהוא מתחיל להבין, זה לא ממני, זה לא באשמתי או לא בזכותי, אלא כך קיבלתי בעולם הזה להיות. דיברנו על זה בשבוע שעבר, אם אתם זוכרות, בפרשת עקב, על הסכנה שמשה רבנו מזהיר את עם ישראל, שהם ייכנסו לעם ישראל וישבו בעם ישראל, והם יתרגלו לחיות במקום שבו יהיה להם ביטחון ושקט מהאויבים, והאדמה, ארץ חלב ודבש, יהיה קל לזרוע וקל לקצור, והיבול יהיה הרבה, ובאיזשהו שלב
צריך להיזהר לא להגיע למקום שבו בן אדם יושב עם עצמו וחושב, כוחי ועוצם ידי עשו לי החיל הזה, שזה הכל בזכותי. בגלל שאני עובד ובגלל שאני זורע ובגלל שאני קוצר, אז מכל זה מגיע לי כל העושר הזה שיש לי. אבל זה לא נכון, כי כל העושר הזה מגיע לך מכיוון שמישהו דואג לזה שתשב לבטח, שאין עליך אויבים, שאין עליך סכנה ביטחונית, שהגשמים שלך יורדים בעיתם, שהאדמה דשנה ומדושנת, כל זה לא מגיע משום מקום. אבל כשהדברים מגיעים בכזאת צורה וזה נראה כאילו, זה מתחיל להיראות כאילו זה חלק מהטבע, זה חלק ממה שבכל מקרה קורה, אז בן אדם יכול בטעות להגיע למקום ולהגיד, זה אני עושה את כל זה. או בטעות גם לבוא ולהגיד, בגללי אין לי. אולי אם הייתי עובדת יותר קשה אז הייתי מצליחה. אולי אם הייתי מתאמצת יותר אז היה מגיע. אבל לא, לפעמים אנחנו צריכים פשוט להגיע לאיזשהו מקום שאנחנו מבינים, זה לא תלוי בי, לא הכל תלוי בי. יש דברים שלא תלויים בי. כשאדם חושב שמה שיש לו, או לחילופין מה שאין לו, תלוי רק בכוח שלו, זה ההפך של אמונה. אמונה זה כשאדם מבין בכל המהות שלו, בכל ההוויה שלו, שכל מה שיש לו או כל מה שאין לו, המקור שלו באותו מקום מהקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע הזה שיהיה, איך קורא לזה? כי יהיה בך אביון. זה המצב הטבעי שלנו. יהיה בנו אביונים. אז אם יהיה בנו אביונים, יהיה כאלה שאין להם, שחסר להם, אז יהיה גם כאלה שיש להם ואולי גם כאלה שיש להם יותר מדי. זה המצב הטבעי. כתוב בפרקי אבות, רבי אלעזר, איש בן תותה, אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. מה זה אומר? שבעצם כשאנחנו נותנים, אנחנו לא נותנים משלנו, אנחנו נותנים משלו, משל הקדוש ברוך הוא. למה? שאתה ושלך שלו. גם אני, גם את, גם כולנו, הם של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יציר כפיו, אנחנו שייכים לו, וכל מה שיש לנו, שלו. אז לכן כשאנחנו נותנים, אנחנו לא נותנים שום דבר שהוא שלנו. אנחנו נותנים משהו שקיבלנו ממנו. הרעיון הזה שזה שלי, וזה כוחי ועוצם ידי, הוא רעיון מוטעה שכבר דיברנו עליו בפרשה הקודמת. אז רבנו יונה מפרש שצריך להבין, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. מידו של הקדוש ברוך הוא הכל ומהיד שלו נתנו לנו, או הקדוש ברוך הוא נתן לנו. והרבנו יונה מפרש שכשאתה נותן, אתה לא נותן לא משלך ולא מגופך ולא מממונך, אלא משל המקום של הקדוש ברוך הוא, מכיוון שמראש הכל שלו. כי הממון של האדם הוא פיקדון שניתן לו מידיו של הקדוש ברוך הוא. זה שיש בן אדם שיש לו הרבה ממון, זה מכיוון שזה ניתן לו מהקדוש ברוך הוא שיהיה לו את הממון הזה. הנתיבות שלום אומר, כל מה שיש ליהודי, כל ממונו וכל ענייני הגוף, הכל שייך לקדוש ברוך הוא, והוא אינו אלא גזבר על זה. במילים נהדרות. הוא אומר, בעצם אתה גזבר של הקופה הזאת, זה ניתן לך לשמירה, אתה יכול להשתמש בזה, אבל כדאי שתשתמש בזה לפי הוראות היצרן, לפי מה שמי שנתן לך רוצה שתשתמש בזה. בעצם הוא כותב נתיבות שלום, אין שום בעלות לבן אדם על הדברים, אין על שום דבר, ולכן כשאתה נותן, אתה לא נותן משלך, אלא אתה נותן משלו. וכשבן אדם מבין את זה, אז הוא מבין את יסוד האמונה. ויסוד, זה השור של האמונה. ובגלל זה מדברים על זה שמצוות צדקה, בשור שלה נמצאת אמונה. כי רק כשמבינים את הרעיון הזה, שכשאני נותנת, אני לא נותנת בעצם שום דבר שהוא שלי, אלא משהו שקיבלתי כפיקדון, או אפשר לסכל על זכת, הקדוש ברוך הוא בחר בי להיות זאת שתיתן, כן? הרבה פעמים אנחנו אומרים שנזכה להיות מהנותנים ולא מהמקבלים, כן? ואף אחד לא רוצה להיות בצד של המקבלים. אז אם אני נמצאת במקום שבו אני יכולה לתת, זה אומר שזכיתי, זכיתי בשפע, ועכשיו אני אמורה להעביר אותו הלאה. עכשיו אנחנו מדברים כרגע על צדקה, אבל הנתינה שלי מהדברים שיש לי היא לא רק כסף. אני יכולה, גם זה שאני עכשיו מוסרת שיעור, אני נותנת ממני משהו.
נותנת ממני משהו, אבל זה לא משהו שהוא שלי, אלא משהו שקיבלתי להעביר דרכי. הוא לא שייך לי הדבר הזה. אני לא יכולה להשאיר אותו אצלי. כן? אני קיבלתי אותו כדי שאני אוכל לתת את זה. ברור שאני גם מתאמצת על זה, כן? אני עובדת על זה, זה לא מגיע בקלות. אבל זה לא כוחי ועוצם ידי. דווקא אני זכיתי להיות זאת שעושה את זה, ולא מישהו אחר. אותו דבר שמישהו אחר זוכה שיהיה לו חשבון בנק עם הרבה מאוד כסף. אז הוא זוכה לזה, אז עכשיו תעשה בזה שימוש טוב. תיתן, תעביר את זה הלאה. זה לא שלך. אוקיי? זה לא שלך. תסתכל על העולם איך הוא בנוי. הוא בנוי בזה כי יהיה בך אביון. אז אם העולם הזה בנוי שיש בו אביונים, ולך יש הרבה, משהו פה לא הגיוני. אז בוא ננסה לאזן את הדברים. אנחנו צריכים כאן לעבוד על איזשהו עניין. אוקיי? יש כאן איזושהי עבודה שאנחנו צריכים לעשות. זה רעיון מאוד עמוק ולא כל כך בקלות אפשר להבין אותו. יש המון התנגדות פנימית בהתחלה כשקוראים את הרעיון הזה או מקשיבים לרעיון הזה. כאילו מה פתאום? מה פתאום זה לא שלי? אני עובדת קשה על זה. אני משקיעה שעות על זה. אני הולכת לעבודה. אני השקעתי שנות לימודים, אני משקיעה שנים בעבודה, אני משקיעה קריירה, מה פתאום זה, איך אפשר לבוא ולהגיד שזה לא שלי, שלא התאמצתי על זה. כן, התאמצת על זה, אבל זה מה שאת אמורה לעשות, אבל זה שקיבלת, יש הרבה אנשים שמתאמצים לא פחות ממך ולא מקבלים, ולא סוגרים בסופו של דבר את החשבון בנק, כמו שאת סוגרת אותו, והם לא מתאמצים פחות. יש כאלה שאפילו מתאמצים יותר, משקיעים יותר שעות ועובדים יותר קשה. ואין להם. אז צריכים להבין שזה, אמנם יש כאן עניין של השתדלות של כל אחד, של עשייה של כל אחד, של הניצול של הכישרונות שלו, אבל בסופו של דבר, הבסיס של הכל, זה הכל ממנו, זה הכל שלו. כל מה שאנחנו, יש לנו, ואנחנו נותנים, זה ממנו. זה כאילו מין מעבר. פעם, הרב יובל כהן אשרוב נתן מטאפורה, דימוי מאוד יפה. הוא אמר, זה משול כמו צינור מים בגינה, שכשפותחים את הברז ומניחים אותו על האדמה, המים זורמים ממנו ויוצאים ממנו החוצה, כן? מהברז, דרך הצינור, כל הזמן זורמים מים החוצה. אבל הצינור כל הזמן מלא. הצינור אף פעם לא ריק. הוא אמנם מקבל כל הזמן מים טריים, אבל הוא כל הזמן גם מוציא מים החוצה, אולי בגלל זה הוא גם מקבל מים טריים, אבל הצינור עצמו אף פעם לא חסר, כל הזמן הוא מלא. זאת אומרת, עצם הנתינה לא לוקחת מהבן אדם שום דבר, להפך. זה אשליה, שבן אדם חושב שאם אני אתן אז ייגמר לי. לא ייגמר לך, כי הברז פתוח. הברז ממשיך, הברז פתוח והמים זורמים. אם הבן אדם עוצר את הצינור, לא רוצה שהמים יצאו מהצינור, והברז ממשיך לתת, בסופו של דבר הצינור יתפוצץ. הוא לא יכול להחזיק מעמד. ואם הוא לא יתפוצץ, אז הברז ייסגר כדי שהצינור לא יתפוצץ. אז אם בן אדם רוצה להמשיך לקבל, אז תיתן. כי הצינור שלך תמיד יישאר מלא. זה החוק. אז רעיון שקשה להבין, אבל ברגע שמבינים, יש כאן איזושהי הקלה מאוד גדולה. כי פתאום יש מין הבנה, וואלה, לא הכל תלוי בי. לפעמים חוסר ההצלחה שלך, מה שאת רוצה להשיג ולא מצליחה להשיג, לא באמת תלוי בך, עם כל המאמצים שאת משקיעה. וזה לא קשור לזה שאת לא מתאמצת מספיק, או זה לא קשור לזה חס וחלילה שאת לא טובה מספיק חס וחלילה. זה פשוט לא שייך לך. זה לא שלך מלכתחילה. אז זה לא שלך, אז זה לא שייך לך. אז זה גם לא אמור להיות שלך. את מנסה להשיג משהו שבכלל לא, שמראש לא ניתן לך, לא בפוטנציה ולא בעתיד, הוא פשוט לא שייך אלייך. אז צריכים לעשות מה שנקרא חישוב מסלול מחדש ולהגיד, אוקיי, אז אני אולי סתם מוציאה כאן פול גז על ניוטרל, תכתבי את השאלה, מוציאה פול גז על ניוטרל, ואולי זה בכלל לא הכיוון שאני צריכה ללכת בו, אולי אני צריכה ללכת לכיוון אחר, כי זה לא שלי, בשביל מה להשקיע כל כך הרבה מאמצים במשהו שאני לא יכולה להשיג אותו בכל מקרה. באחד השיעורים, אני אף פעם לא זוכרת בדיוק באיזה שיעור זה, כי אני מקשיבה להמון דיסקים של הרב יובל כהן אשר, וזאת תמיד אני זוכרת איך קראו לשיעור. אבל באחד השיעורים הוא דיבר על הרעיון של הצדקה באופן שמאוד דיבר אליי, שגם כן זה כזה משהו מאוד רוחני ולא ברור, אבל הוא דיבר אליי.
הוא הסביר שכל נשמה יורדת לעולם עם כיכרה בידה, כאילו כל נשמה יורדת לעולם עם כמות של מה שהיא צריכה לעולם הזה, וכל נשמה יורדת עם אותו חלק בדיוק, כולם מקבלים בדיוק את אותו חלק, למשל אותו כמות של כסף. אם נחשוב למשל על הרעיון של המן במדבר, שכל אחד במדבר זה היה עומר לגולגולת, זה היה כמות לגולגולת, לכל בן אדם היה כמות של עומר. אותו דבר באותו אופן, כל נשמה יורדת לעולם עם אותה כמות, עם כמות זהה של מה שזה לא יהיה, של עושר נגיד, אוקיי? של עושר גשמי. אלא שבדרך למטה אל העולם הזה יש נשמות שמחליטות שעבור התיקון שלהם בעולם הזה, הן צריכות לתת חלק, הן רוצות לתת חלק מהעומר שלהם לנשמה אחרת. הן יודעות שזה מה שהן צריכות וזה מה שהן מחליטות לעשות. אז הן לוקחות חלק מהעומר שלהם ונותנות לאיזה נשמה אחרת בדרך. אז יוצא שנשמה אחת מגיעה עם עומר וחצי, ונשמה אחת מגיעה עם חצי עומר. מה זה אומר? זה אומר שירדו לעולם הזה שתי נשמות, אחת ענייה ואחת עשירה. זה מה שזה אומר. אלא מה? בפועל בעולם הזה, האדם הזה, שהוא עשיר ויש לו יותר, זה לא בזכותו, זה בגלל אותה נשמה שבדרך נתנה לו חצי משלה. הוא לא יודע את זה, אבל זה העושר שלו, משם זה מגיע. אז כשהוא נותן צדקה למישהו שיש לו פחות ממנו, אז הוא בעצם מחזיר לאותה נשמה, לאותו בן אדם, את מה שבצדק היה שייך לו מלכתחילה. כי מלכתחילה זה ניתן לו בדרך למטה. זה לא היה שלו מלכתחילה. אז כשהוא נותן משלו, הוא בעצם מחזיר את מה שבאופן צודק שייך לבן אדם הזה שחסר לו כרגע. אז בעצם צדקה מגיעה מהמילה צדק, השם, צדק של השם, זה כמו צדק ומשפט, צדק של השם ביחד, צדק והשוואות א' ביחד זה צדקה, זה נותן את המילה צדקה. יש כאן משהו צודק בכל העניין הזה, שככה זה צריך להיות. אז העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ככה שיש בו גם עשירים וגם עניים, כדי שהעשירים יבינו שהכסף שלהם לא באמת שלהם, ותפקידם בעולם הזה ולתת לאנשים שיש להם פחות לעניים, ועניים יבינו שהמחסור שלהם בכסף הוא כדי שהם ילמדו לקבל, זה חלק מהשיעור שהם צריכים בעולם הזה, ללמוד לקבל, וגם הם שם כדי שלעשירים יהיה למי לתת. זה שנפגשו, עשיר ורש נפגשו, זה המפגש הזה. הרש"ר הירש, עוד, הרב שמשון בן רפאל הירש, הוא עוד מרחיב את הנושא מעבר לזה, והוא רואה את העניין הזה שאנחנו מדברים עליו בכלל כתבנית מוסרית של החברה היהודית בארץ ישראל שאמורה להיות אור לגויים. חברה סוציאלית שהרי יש עשירים ועניים בכל העולם. אבל התורה שלנו באה ומורה לנו שארץ ישראל שונה ומי שגר בארץ ישראל הם אנשים שונים, והחברה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לבנות בארץ ישראל, או לא משנה איפה אנחנו נמצאים כקהילה יהודית, היא חברה שבה כל אני שייך לקהילה, והקהילה דואגת, הקהילה מודעת לחובה שלה לדאוג לעניים האלה. זאת אומרת, העוני והאומללות לא שייכים לאנשים האלה ספציפית, אלא הם שייכים, והם אמורים לחסות בחסות של העזרה ההדדית של הקהילה כולה. זאת אומרת שלפי התורה, התורה מבטיחה כאן בעצם עזרה לכל אני שזקוק לסיוע. היא מאפשרת בעצם מבחינה חברתית של קהילה להינצל מהמצב הזה שהוא מצב של חוסר כל. ואנחנו גם רואים את זה בארץ ישראל, ארגוני החסד שיש בארץ ישראל, אין דברים כאלה בכל העולם. אין, פשוט אין דברים כאלה, שכל חג מתגייסים, אני לא יודעת אם אתם שמות לב לדבר, בדרך כלל אני שולחת לכם גם תמונות ווידאויים של הנגרים, של קופסאות קרטון מלאות אוכל וארגזי ביצים וירקות ופירות ומה שזה לא יהיה, שיש דאגה עצומה לתת למי שאין, פשוט לדאוג למי שחסר לו. לא בשביל חס וחלילה לבזות אותו או להקטין אותו, אלא מכיוון שזאת הערבות ההדדית שלנו וזה מה שאנחנו אמורים לעשות. אנחנו אמורים לחלוק למי שיש עם מי שאין. זה הקשר שאמור להיות בינינו.
זה כי יהיה אביון בך, אוקיי? אז הרש"ר הירש בעצם מפנה את תשומת לבנו לעניין שיש כאן שני היבטים. אחד זה עבודה אישית של כל אחד של היחיד על עצמו. העשיר ייתן ואני יקבל. זאת אומרת, העשיר צריך ללמוד לתת, לפתוח את היד ולתת, ואני צריך ללמוד לקבל, שזה גם מאוד לא פשוט. וההיבט השני זה כינון של חברה סוציאלית שבה הקהילה דואגת לרווחה של כל הנזקקים. לא רק לרווחה של כל הנזקקים, אלא הקהילה דואגת לאסוף ממי שיש לו כדי לחלק למי שאין לו. זאת אומרת, זה לא קיבוץ, זה לא כולם שווים, אבל מגיעים לאיזשהו מקום שבו יש דאגה הדדית וערבות הדדית אחד לשני. אז אם אנחנו מסתכלים על שני ההיבטים האלה ומתרגמים אותם לחיי המשפחה שלנו הפרטית, אז גם אצלנו אנחנו יכולים לראות שיש כאן שני היבטים. ההיבט הראשון, שזה העבודה האישית יותר, זה שני ההורים. ההורים צריכים לעבוד דוגמה של נתינה ושל בקשה, של היכולת לתת, אבל גם היכולת לבקש עזרה, לבקש נתינה. וכשהילדים רואים את ההורים דואגים אחד לשני ומקלים אחד על השני ועוזרים אחד לשני, מי שיכול נותן ומי שלא יכול לתת מקבל, אז זה נשמע פשוט אבל זה לא. אז כי אנחנו יודעים שמגיל אפס כולנו, אנחנו רואים אצל ילדים, רוצים לבד, לבד, אני לבד, אני רוצה לבד, אני רוצה לבד, רוצים לבד. הרעיון הזה שבאים פתאום וחיים ביחד בתוך בית אחד, בתוך משפחה אחת, ופתאום אין לבד, צריך לדעת גם לקבל, לא רק לתת. לתת בדרך כלל קל לנו הרבה יותר מאשר לקבל. כי כשבן אדם נותן, יש לו תחושה טובה עם עצמו של עזרתי למישהו, נתתי למישהו. ולקבל זה בדרך כלל תחושה די לא נעימה, כאילו מה אני צריכה לבקש עזרה, מה אני לא יכולה לבד. אז זה לא כזה פשוט. אבל כשהורים משקפים בבית דוגמה אישית של נתינה וקבלה, בלי התחשבנויות ובלי עניינים של מי עושה יותר ומי עושה פחות ומי צריך לעשות את זה ומי צריך לעשות את זה, אלא פשוט עושים ביחד אז, ויוצאים מאזור הנוחות שלהם, ולא משנה מי שוטף את הכלים בכיור כשיש כלים בכיור, מי שיכול שוטף, זהו, לא עושים מזה עניין. אז הילדים רואים את הדבר הזה וזה עובר אליהם, הדוגמה הזאת עוברת אליהם, מכיוון שילדים לומדים הרבה יותר ממה שהם רואים מאשר ממה שאומרים להם. כי אפשר להגיד להם היום עד מחר כל מיני דברים מאוד יפים ועקרונות מוסריים מאוד יפים, אבל אם הם לא רואים שזה מתרחש באמת בפועל, אז זה סתם תחינה של אוויר, הם לא באמת מקבלים את זה, הם לא באמת מאמינים לזה, זה לא באמת אמת כי הם לא רואים את זה. אז כשהורים מכוונים על התדר הזה של נתינה וקבלה בלי התחשבנות, אבל באמת נתינה וקבלה, אז גם הילדים מתכווננים על התדר הזה, ומתחילים לעשות את זה גם בינם לבין עצמם, וגם בינם לבין ההורים. אז נוצרת בתוך הבית חברה שדואגת אחד לשני, מיני חברה כזאת שדואגת אחד לשני. ואז העקרונות המוסריים האלה באמת יכולים להתרחב למעגלים אחרים של החיים, של הילדים. כן, מהבית אל הגן או הבית ספר וכך הלאה לחברת השווים והלאה לחברות האחרות שהם יהיו בהם בהמשך. כשהתורה אומרת לנו כי יהיה בך אביון, התורה בעצם אומרת זה מצב נתון. כל אחד בשלב כלשהו בחיים שלו יהיה אביון. מה זאת אומרת? הוא יהיה במצב של נזקק. אין מצב שבן אדם לא יהיה במקום הזה שהוא זקוק, לא בהכרח לכסף, אבל אין מצב שבן אדם לא יהיה זקוק למשהו ממישהו, אוקיי? אנחנו תלויים אחד בשני. אז התורה באה ואומרת לנו, כן, זה המצב הטבעי, בטבע, שהקדוש ברוך הוא ברא בו את העולם, כדי שנלמד גם לתת ונלמד גם לקבל. זה המצב שלנו. אז העולם שהקדוש ברוך הוא טבע בטבע, זה על מנת שעשיר ורש נפגשו. ובנוסף לזה, עושה כולם השם. לא רק שהעשיר ורש יוכלו להיפגש, אלא ששניהם ידעו שאת זה עשה הקדוש ברוך הוא. זה לא באשמתך או בזכותך, או להפך. זה מצב שנוצר בתוך הבריאה עצמה על ידי הקדוש ברוך הוא. על מנת שתהיה לנו ראייה נכונה של העולם, והבנה של הייעוד שלנו, כי מתוך זה, כמעט רק מתוך זה, מתוך המצווה הזאת אנחנו יכולים להגיע למקום של אמונה. עוד פעם נזכיר מה זה המקום הזה של האמונה, שהכל מגיע מהקדוש ברוך הוא.
זה המקום של האמונה, זה שנותן את השקט הזה בפנים, של לא הכל תלוי בי, לא הכל אני יכולה לבד, לא הכל באשמתי, לא הכל בזכותי וגם לא הכל באשמתי. זה ככה זה בנוי. אז ממשיך ומסביר לנו הנתיבות שלום, רב שלום נוח ברזובסקי, זכר צדיק לברכה, שמכיוון שכל מה שיש ליהודי שייך לקדוש ברוך הוא, הרי שכשהיהודי נותן מעצמו, הוא לא נותן משל עצמו, אלא הוא נותן ממה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. ומי שמבין את זה, מבין את המהות של האמונה. ומי שמרגיש את זה, חי במקום של אמונה. וזה מקום מאוד שקט ורגוע. ומכיוון שהעניין והמהות של המצווה של הצדקה, זה מצוות הצדקה שהשורש שלה הוא באמונה, שורש כל המצוות הוא באמונה. אין מצווה שלא בשורשה אומנוע. כי כתוב בתהילים כל מצוותיך אמונה. אבל יש מצוות מיוחדות, שבהן כל המהות של המצווה היא אמונה. אחת מהן זאת שבת, אנחנו לא מדברים עליה היום, אבל, והשנייה היא מצוות הצדקה. ולכן גם אומרים ששקולה צדקה כנגד כל המצוות. מכיוון שזאת מצווה כל כך מיוחדת, שהמהות שלה, המהות השורשית שלה היא אמונה, היא שקולה כנגד כל המצוות כולם. זאת אומרת, בן אדם אם הוא עושה את מצוות הצדקה, נותן באמת באופן שבו צריך לתת, באופן שהתורה מסבירה איך לתת, אז הוא כאילו עשה את כל המצוות. זה שקול, זה על כפות המאזניים, צדקה בצד אחר, כל ה-612 האחרות בצד השני. עד כדי כך. אז קראנו, כי פתוח תפתח את ידיך לו, והעוות תעוותנו די מחסרו אשר יחסר לו, נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך בתיתו לו. בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. מפה מגיעה הברכה. כמו שאומרים ששבת היא מקור הברכה, בהתרה ואומרת לנו, פה מגיעה הברכה. בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידך. איזה הבטחה זאת? איפה עוד מקבלים כזאת הבטחה? אם פתוח תפתח את ידיך ואם נתון תיתן, מבטיחה לך התורה, בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. יש כאן תעודת ביטוח, שזה אין הרבה, לא מקבלים הרבה כאלה. למה? כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. זה תמיד יהיה שם. ולכן אני אומר לך, אם אתה תדאג לאביון שלי, אני אדאג לך. אם אתה תדאג לתת מעצמך, אני אדאג שיהיה לך מה לתת. אם אתה תדאג לתת את מה שאני מברך אותך בו, ומעשיר אותך בו, אז אני אדאג לתת לך עוד כדי שיהיה לך עוד לתת. אתה תהיה הצינור שלי לנתינה. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידיך לאחיך, לענייך ולאביונך בארצך. אז אנחנו רואים כאן בשלושת הפסוקים האלה שקראתי, פעמיים פתוח תפתח, נתון תיתן, פתוח תפתח. בשביל מה חוזרת התורה על המילים האלה? מה ההבדל גם? וגם מה ההבדל בין נתון תיתן לפתוח תפתח? יש לנו עוד כמה שניות שזה ייסגר ונצטרך לחזור בחזרה. אז תהיו מוכנות באיקון עם ההדק, עם העכבר על ההדק, שתכף צריכים לחזור. אז יש לנו פתוח תפתח, נתון תיתן, פתוח תפתח. מה ההבדל בין שניהם? על פתוח תפתח, אני לא יודעת אם זה נסגר, לא, זה לא נסגר. על פתוח תפתח, מפרש רש"י, אפילו כמה פעמים. הנה, זה נסגר עכשיו. אוקיי. נסגר עכשיו, אז אנחנו מיד נחזור בחזרה לזה שלנו, ותכף נכניס את כולם אחד אחד בחזרה פנימה. אני אחזור על הפסוק שקראנו. כי פתוח תפתח את ידך לו, והעוות תעוותנו די מחסורו אשר יחסר לו, נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך בתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. אני חוזרת על הפסוק שכבר קראתי.
כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידיך לאחיך, לענייך ולאביונך בארצך. אז עוד פעם אנחנו חוזרים על הפסוק הזה, על החזרה הלא מובנת הזאת, פתוח תפתח, נתון תיתן. אני בינתיים מנסה להכניס את כולם בחזרה לתוך השיעור. אוקיי, אז רש"י אומר על פתוח תפתח אפילו כמה פעמים. מה זה אומר אפילו כמה פעמים? רש"י מבסס את הפירוש שלו על מדרש בראשית רבה, וכשכתוב בו ככה במדרש: אם אני בא אליך בבוקר, תן לו, ואם בא שוב בערב, תן לו. מה זאת אומרת? גם אם הוא בא בבוקר וגם אם הוא בא בערב, תן לו, אפילו כמה פעמים. ולמה? המדרש אומר לנו, כי אינך יודע מה ימצא חן במיוחד בעיני הקדוש ברוך הוא. האם הפעולה של הבוקר או האם הפעולה של הערב, או ששתיהן שוות באותה מידה. אין לנו ידע על זה. הפתוח תפתח זה פתוח תפתח, גם את היד וגם את הלב, אפילו אם צריך כמה פעמים. לא להתקמצן, לא להשאיר את הידיים קפוצות קרוב אליך, אלא פתוח תפתח. אבל על נתון תיתן מפרש רש"י אפילו 100 פעמים. אז כאילו פה נסחפתם, כאילו מה? 100 פעמים? איך אפשר 100 פעמים? וגם מה יישאר לי אם אני אתן 100 פעמים? אז בואו נראה מה אומר לנו הרבי מלובביץ' הזה, איך הרבי מלובביץ' מוציא אותנו מהפלונטר הזה. אז הרבי מלובביץ' מחדד שמצוות הצדקה מורכבת משני אופנים. האופן הראשון, ההיבט הראשון, זה הרצון הטוב של הבן אדם שנותן. למה? כי בן אדם הרי צריך להתגבר על מחסומים רגשיים ופסיכולוגיים שבדרך כלל מונעים ממנו לתת ברצון ובחפץ לב. כי אחד הדברים של מצוות הצדקה מבקשת מאיתנו זה לא רק לתת, אלא ברצון ובחפץ לב, שזה לא פשוט בכלל. זאת אומרת, לא בפנים חמוצות, לא בנחמדות, לא לזרוק את זה, אלא בכבוד לבן אדם השני, מתוך רצון אמיתי ובחפץ לב, שזה לא דבר פשוט. הדבר ההיבט השני שהרבי מדבר עליו זה התועלת למקבל. כדי שמצוות הצדקה תהיה באמת מצוות צדקה, הכסף, כמו שהסבירה שמי קודם, אמור להשלים את הצרכים של המקבל. זאת אומרת, המקבל צריך שיהיה לו בנפיט מזה, הוא צריך שתהיה לו תועלת מהעניין הזה, מהכסף שהוא מקבל. במאמר מוסגר גם מסבירים לנו, לפי שהוא שולחן ערוך וכולי, שגם אם אתה נתת לעני, כן, ואני מסרב לקחת, יצאת ידי חובת מצוות צדקה, למרות שאין כאן את שני ההיבטים, כן? כי אתה הנותן נתן ברצון ובחפץ לב, אבל המקבל לא לקח, אז אין תועלת מזה. במקרה הזה, זה עדיין עכשיו שהמצווה מולאה במלואה. מקרה נוסף שבו זה הפוך, שלמשל נגיד נפל לחשטר מהארנק, כן, ולא שמת לב, ובא בן אדם שצריך את הכסף והרים והשתמש בו, את בעצם עשית מצוות צדקה בלי שידעת, זה לא היה בחפץ לב וברצון, אבל היה לזה תועלת למי שקיבל את הכסף. אז גם במקרה הזה, המצוות הצדקה התמלאה במלואה. אבל אלה שני מקרים יוצאי דופן. בדרך כלל צריכים להתקיים כאן שני תנאים. התנאי הראשון זה שיש רצון טוב של הנותן, ההתגברות על המחסומים הפסיכולוגיים והרגשיים שגורמים קושי לתת בחפץ לב וברצון. והדבר השני, שמה שזה לא יהיה שניתן, מביא אכן תועלת לבן אדם שמקבל את מה שזה לא יהיה שהוא מקבל. אם זה כסף או אם זה מה שזה לא יהיה. אז אנחנו רואים שהתורה מדגישה מצד אחד במצווה הזאת את הצורך להתגבר על המחסומים הרגשיים והפסיכולוגיים של הבן אדם עצמו שנותן, בזה שהיא מדגישה פתוח תפתח את ידיך, לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. זה ההיבט הראשון. התורה מורה לתת בחפץ לב, לא לאמץ את הלב, ולתת כמה פעמים שצריך, ובכל פעם לפתוח מחדש את הלב כשאני מבקש.
כמובן שאי אפשר לדרוש מבן אדם לתת 100 פעמים בחפץ לב ובשמחה. אי אפשר לבקש את זה מאדם, והתורה לא מבקשת את זה מבן אדם. אבל על כמה פעמים אפשר לדרוש שזה יהיה בשמחה, ברצון ובחפץ לב. מאידך התורה מדגישה את ההיבט השני, שזה לתת בפועל אפילו 100 פעמים. וכותבת התורה, הישמר לך פנייה דבר עם לבבך בליעל, אם יש כאילו בפנים חוסר רצון, מקום לא טוב בפנים בעניין, וראה עיניך באחיך האביון ולא תיתן לו, אלא נתון תיתן לו. שלא תגיע למצב שתגיד, אוף, כמה פעמים כבר אפשר לתת לבן אדם הזה, יאללה, הקבצן הזה שילך כבר לעבוד. מה הוא יושב כאן בפינה ומנחס לי את החיים? כל פעם אני צריכה לראות את הקבצן הזה שם. שילך לעבוד כבר. אתה אומר, את לא, גם 100 פעמים תתני. 100 פעמים לא תמיד אפשר לתת בחפץ לב וברצון ובלב שמח, אבל נתון תיתן. אולי זה לא תמיד יהיה בפתוח, תפתח את ידך ואת לבביך, אבל זה תמיד יהיה נתון תיתן. אי אפשר שלא לתת. אז חובה לדאוג לאדם העשיר, יש חובה לדאוג לאדם, למחסור של העני, ולספק לו את כל צרכיו. עד כדי כך. לא את כל מה שהוא רוצה, אבל לספק לו את הצרכים שלו. מה זה הצרכים שלו? זה המינימום. שיהיה לו לחם לאכול, שיהיה לו חלב במקרר, שיהיה לו גבינה לילדים שלו, יוגורט, לא יודעת, שיהיה לו שמיכה להתכסות איתה, שיהיה לו כבוד מינימלי, לעזור לבן אדם. יש לך, תעזור. זה מה שהתורה אומרת לנו. אז הבנו שצריך לתת ברוחב לב. אבל מה עניין השמחה? איך הגענו לשמחה שעד כדי כך קראתי לשיעור הזה חמושה בשמחה? רגע, שלוק מים. שנייה. אז בוא נתחיל מזה שיש בפרשה שלנו 17 מצוות עשה ו-38 מצוות של אל תעשה. מי שיודעת לעשות חשבון מהר, הגיע למספר 55. 55 זה חמסה חמסה. וחמסה, חמש, זה אותיות שמח. אם מי שעוד לא שמה לב. ומכאן המשחק של המילים, חמושה בשמחה. חמש ושמחה, זה הגיע לנו. אבל יש כאן עוד שני עניינים יותר עמוקים. דבר ראשון, האחד, הפסוקים שדיברנו עליהם נמצאים בעלייה השישית של הפרשה שלנו. ומיד אחרי עניין הצדקה, מגיעה העלייה השביעית, ומדברת על... ושמחת בחגיך והיית אך שמח. 7 פעמים מופיעה בפרשה שלנו המילה שמח. ושמחתם בכל משלח ידיכם, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, ושמחת לפני השם אלוקיך, ושמחת אתה ובתך, ושמחת לפני השם אלוקיך, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. 7 פעמים המילה שמח. ואנחנו יודעים שאין דבר שהוא מקריות, אין דבר שהוא מקרה בתורה. ויש לא סתם כל השמחה הזאת מגיעה מיד אחרי מצוות הצדקה. אין דבר כזה שאין כאן קשר. כל השמחה הזאת מגיעה אחרי מצוות הצדקה, כי בסופו של דבר, כשבן אדם מגיע למקום שהוא מחובר לשורש האמוני הזה, של לעשות באמת מצוות צדקה בשמחה, ברוחב לב, כן? אז הוא מגיע לשקט הפנימי הזה שבו הוא באמת מחובר לאן שהוא צריך להיות מחובר. בדיוק כמו שבפרשת כי תצא אנחנו לומדים על למתת המלאכות האסורות בשבת. ממה אנחנו לומדים את זה? מזה שפירוט המלאכות של המשכן, של בניית המשכן והמלאכות של המשכן, מגיע בדיוק לפני הציווי על שמירת השבת. מזה למדו חז"ל איזה מלאכות אסורות בשבת. זה מגיע בדיוק אחד אחרי השני. גם כאן כל השמחה הזאת מגיעה בדיוק אחרי מה? אחרי הצדקה. זאת אומרת שיש כאן קשר, שמצוות הצדקה שהשור שלה הוא אמונה, והיא שקולה כנגד המצוות כולן, וזאת שמחה מאוד גדולה שאתה יכול, אפשר לקיים במצווה אחת את כל המצוות כולם. כאילו מבחינת ערך, כן, מבחינת משקל. זה מאוד משמח, במיוחד למי שלא מצליח לעשות את הכל. אבל הדבר השני, שזה הסיבה העיקרית, זה כשאדם מגיע לעשיית מצווה בשמחה אמיתית, אז הוא באמת מגיע לתכלית של הקיום שלו בעולם הזה. כי הוא שמח על זה
שהקדוש ברוך הוא בחר בו וזיכה אותו לעשות את המצווה. בוא נתרגם את זה רגע לחיים שלנו אחד עם השני. כשבן אדם מגיע למקום שבו הוא מצליח לעשות מצווה, לתת מעצמו למישהו אחר, וזה גורם באופן שזה שמח לו, זה עושה לבן אדם את היום. וכל אחת מכם חוותה את זה. את זה שעזרת לחברה בשמחה, זה עזר לה וזה עזר לך. זה מילא אותה וזה גם מילא אותך. הנתן, המילה של, השורש נתן, זה אחת המילים היחידות בעברית שאפשר לקרוא אותה מימין ומשמאל, ומשמאל לימין, אותו דבר. נון תף נון, נון תף נון. לא משנה מאיזה כיוון מסתכלים על זה. הנתינה, במיוחד שהיא מלווה בשמחה, אז את נותנת משמחה, את גם מקבלת את זה בחזרה מיד, את השמחה הזאת. אז זה שווה, זה מאוד מאוד שווה. זאת אומרת שבעצם השמחה, זה השכר שמקבל האדם על זה שהוא עשה את המצווה מכל הלב. על זה שנותנים מכל הלב, השכר זה שמחה. ושמחה, כמו שכל אחת מאיתכן יודעת, זה מצרך יקר מציאות. לא פשוט להיות שמחים. על שמחה צריכים לעבוד. ואם יש משהו שיכול לשמח בכל כך בפשטות, שזה פשוט לתת מכל הלב, ברוחב לב ומכל הלב, זה משמח. אז השכר הוא עצום, השכר זה השמחה. ומתוך השמחה הזאת גם נוצרת, מתרקמת אהבה. כי עצם הקשר הזה של הנתינה, דיברנו על זה כבר המון פעמים, על הרב אליהו דסלר במכתב לאליהו שכותב על זה, שהתולדה של אהבה זה נתינה. מתוך נתינה נבנית אהבה. בן אדם שנותן, אוהב את זה שהוא נותן לו. כן? לא סתם כשתינוק נולד, אוהבים אותו כי מטפלים בו, כי אחרת אי אפשר היה לאהוב את הדבר הזה, שצורח ולא נותן לישון. אז מתוך הטיפול בו והדאגה לו, גם נבנית אהבה, כן? אני לא מדברת על האינסטינקט החייתי של להגן על הדבר הזה, אלא נבנית אהבה לדבר הזה, שזה לא כל כך פשוט. אז מתוך קרבה אמיתית, שמאפשרת להתעלות על כל הכבלים של העולם הגשמי הזה, ולתת בניגוד לטבע הגשמי שלנו, להחזיק לעצמנו, מתוך זה, מתוך כל הלב, נבנית אהבה. והאהבה כזאת, שלא פשוט להגיע אליה, למקום הזה שאומרים לנו, כן, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. מאיפה מגיעים לזה? איך מגיעים למקום הזה? אז הנה נותנת לנו כאן התורה את המפתח. והיא אומרת לנו, יש כאן מצווה אחת, שהיא בשורש של האמונה, והשורש של האמונה זה השורש של הקרבה הזאת אל הקדוש ברוך הוא. אני סיפרתי לכם את הסיפור הזה, ואני אספר לכם אותו עוד הפעם, כי כל פעם שאני חושבת על נתינה, ואני מנסה כאילו להסביר מה זה נתינה כזאת של בן אדם, אז הסיפור הזה עולה לי כל פעם בראש. הסיפור הזה מדבר על רבקי הולצברג, השם מקום דמה, שהייתה שליחה של חב"ד בעיר בומביי בהודו, ונרצחה יחד עם בעלה וארבעה מהילדים שלהם בי"ח בחשוון תשס"ט, בנובמבר 2008. לשבעה הגיעו הרבה מאוד אנשים, כי בעיר בומביי בהודו עברו מלא מטיילים ישראלים והיו בבית חב"ד. נשאר ילד אחד שהצילה אותו המטפלת ההודית. והילד הזה הגיע, חזר לארץ, נראה לי, אני חושבת שלא מזמן הוא חגג בר מצווה בכותל. אז לשבעה הגיעו כמובן מאות ואלפי אנשים שעברו בבית חב"ד בבומביי, ואחת מהמבקרות שהגיעה לשבעה ניגשה לאמא והורידה מהאצבע של הטבעת ונתנה אותה לאמא ואמרה לה, זאת טבעת הנישואים של ריב, כי אני מחזירה לך אותה בחזרה. והאמא כזה, כאילו איך הטבעת הגיעה אלייך בכלל? אז הסיפור היה כזה, הבחורה הייתה בהודו עם החבר שלה, טרק כזה של אחרי הצבא, ומפה לשם כמובן הגיעו לבית חב"ד בבומביי, ובהשראת המקום החליטו להתחתן שם. הרב גבי הולצברג, השם יקום דמו, הבעלה של רבקי, הסכים לחתן את הזוג, אלא שמה, הייתה חסרה טבעת לקידושים. רבקי, בלי לחשוב פעמיים, הורידה מהאצבע שלה את הטבעת נישואים שלה, ונתנה, נתנה אותה לבחור שיקדש את כלתו, עם הטבעת שלה. את היית מורידה מהאצבע שלך, את הטבעת נישואים שלך, נותנת למי שאת לא מכירה? אני לא יודעת.
זה, זה, זה רמות של נתינה ש, ש, הלוואי שנצליח להגיע, הלוואי שנצליח להגיע. היא פשוט נתנה לה, אמרה לה, בהזדמנות תחזירי לי. הבחורה אכן החזירה, אבל לא לה, לאמא שלה. אז זה נתינה בכזאת שמחה של מצווה, זה, זה, שזה מגיע באינסטינקט אפילו, זה לא... יש עוד סיפור על איזה רב מאוד גדול, שאני לא זוכרת את שמו, זה כאן איפשהו באירופה היה, באחד מימי החורף, שהם עלו לרכבת, והרכבת התחילה לנסוע, וכפפה אחת מהכפפות שהיו לו ביד, עפה לו מהחלון. בלי לחשוב אפילו שבריר של שנייה, הוא זרק את הכפפה השנייה. שאלו אותו, למה זרק את הכפפה? אז הוא אמר, מסכן מישהו שאם הוא כבר מוצא כפפה, שימצא שתיים, שלא יהיה לו קר. להגיע לכאלה דרגות של נתינה, הלוואי, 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 הלוואי שנצליח להגיע לכאלה דרגות של נתינה. לאינסטינקט הזה, שזה בא מתוך אינסטינקט, זה אפילו לא שבריר של שנייה של חשיבה, זאת נתינה, זה הוויה של בן אדם שהוא במקום של באמת, אני נותן ומכל הלב, ושום דבר לא שלי, זה לא שלי בכלל, זה לא שלי, אז אין לי בעיה לתת את זה. אז זה המקום הזה. זה המקום הזה, להגיע למקום שבו באמת חיים את זה, ששום דבר לא שלי, ולכן אין לי שום בעיה לתת את זה גם. בהזדמנות, תחזירי לי. אז לי יש מספיק כפפות, אז נפלה כפיפה, אז שמסכן הזה, הרעני הזה שקר לו, שיהיה לו שתי כפפות. מסכן למי אלה כפפה אחת, שיהיה לו שתיים, שלא יהיה לו קר. אז זהו, אז זה אפילו אין כאן תהליך מחשבתי בתוך הנתינה הזאת. זה טבוע כל כך הרבה, כל כך חזק בתוך הבן אדם, שום דבר לא שלי. זה לא שלי מלכתחילה, ולכן אין לי שום בעיה לתת את זה באינסטינקט, בלי לחשוב על זה בכלל. אז אנחנו מבינים שבעצם הקיום של המצווה הזאת של הצדקה, כשיהודי נותן בשמחה ומכל הלב, זה יכול הרי להגיע רק במקום של אמונה, שמראש כל זה לא שלי. אני רק שלוחה של הקדוש ברוך הוא, שלוחה כמו extension, אני extension שלו. הוא נתן לי ואני פשוט ממשיכה להעביר את זה הלאה. והקדוש ברוך הוא בחר בי שאני אהיה צינור, שדרכו הוא משפיע לילדים האחרים שלו, ואם עושים את זה באמת בשמחה את רצון השם, את הנתינה הזאת, אז כמו שכתוב, כל המוסיף, מוסיפים לו טובה מן השמיים. מי שנותן, נותנים לו עוד, שיהיה עוד לתת. כי אם הקדוש ברוך אומר, זה צינור של נתינה, יאללה, אני אזרים עוד מים בצינור הזה. הוא לא צינור של נתינה, אני אסגור פה את הבר, אז אני אעביר את זה למקום אחר. כי הנתינה, כי השפע מגיע כל הזמן. תלוי דרך מי הוא יעבור. הכל תלוי דרך מי הוא יעבור. אז אנחנו רואים שבעצם בשורה התחתונה, בעצם הנתינה הזאת לאחר, זה בעצם חסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי באמצעות הנתינה הזאת הוא עוזר לנו להגיע לייעוד האמיתי שלנו ולמהות שלנו ולסיבה שבגללה בכלל הגענו לעולם, שזה להיות דבוקים בו, ששם נמצאת השמחה האמיתית, שם נמצא העושר האמיתי, ולהגיע לייעוד שלשמו הגענו לכאן. תחשבו על זה, שבן אדם בעצם אנחנו מגיעים לכאן כדי ללמוד לשחרר, אנחנו מגיעים לכאן כדי ללמוד לתת. תינוק שהוא נולד, כל תינוק שנולד, נולד עם ידיים קפוצות, עם אגרופים קמוצים, קפוץ, קמצן, קמוץ, לא פותח, קשה נורא לפתוח לתינוק את היד, הכל מקובץ, הכל קפוץ. בן אדם שלא עלינו נפטר מן העולם, נפטר בידיים פתוחות. כאילו המסע שלנו, מרגע הלידה עד רגע המוות, זה מסע של ללמוד לפתוח את היד. איך שכתוב לנו, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. תלמדו, אנחנו צריכים, הקדוש ברוך אומר לנו, תלמדו לתת. תלמדו לפתוח את היד ותלמדו לעשות את זה בשמחה. תלמדו לעשות את זה מכל הלב ובשמחה. שכתוב לנו, מה הוא חנון ורחום? אף אתה, היה חנון ורחום.
התפקיד שלנו בעולם הזה זה, אנחנו מגיעים גשמיים לגמרי, מקובצים לעצמנו, רוצים רק לעצמנו, תינוק דורש רק לעצמו, הוא לא יודע לתת כלום, וזה בסדר, זה מה שצריך להיות, אבל מסע החיים שלנו צריך להוביל אותנו למקום אחר, שבו אנחנו נפתחים, ובו אנחנו נותנים, שכמו שהרמ"ק רבי משה קורדבו אומר בהקדמה שלו לספר תומר דבורה, האדם ראוי שידמה לקונו. מה זאת אומרת שידמה לקונו? הוא לא יכול להיות דומה לקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא אין לו דמות הגוף ואינו גוף, אין לו צורה, אלא בפנימיות, במהות אנחנו אמורים להיות דומים לקדוש ברוך הוא. מכיוון שהקדוש ברוך הוא אור אין סוף, הוא מצב של נתינה, של השפעה תמידית, של שפע תמידית, הוא לא במצב של מקבל, הוא רק במצב של נותן, זאת הצורה שלו, זאת הדמות שלו, זה הרצון שלו לתת. אז אנחנו כאן להתאמן בזה. להתאמן בנתינה הזאת, להתאמן בנתינה הזאת, שזה בעצם להתאמן באמונה, מכיוון שכמו שלמדנו, האמונה היא השור של המצווה הזו. ולמה? כי ברגע שמבינים את זה באמת, ששום דבר פה לא שלי, אז הנתינה הזאת באמת מגיעה מכל הלב ובשמחה ובאינסטינקט, כמו עם הכפפה, כמו עם הטבעת. אז אם אנחנו נסכם את מה שראינו היום, זה שצדקה זה לתת מעצמנו לאדם אחר, לזכור שמה ששלך או שלך לא באמת שלך, והנתינה בעצם לא גורעת מעצמנו שום דבר, אלא להפך, היא מוסיפה לך, כי אנחנו יודעים שאין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כנימה. אין מצב שאם אני אתן למישהו אז יהיה לו יותר ממה שאמור היה להיות לי מתחלתחילה. אין, לא יקרה כזה מצב, אף אחד לא יכול לקחת לי משהו שאמור להיות שלי, ואני לא יכולה לקחת ממישהו אחר משהו שאמור להיות שלו. לא צריכים לפחד מזה, לא צריכים להיבהל מזה. אוי, אני כבר פתחו כאן חנות לקרמיקה, אז אין טעם שאני אפתח עוד חנות. לא, זה לא קשור, אין שום קשר. אפשר שיהיה מלא חנויות למכירת קרמיקה וכולם יצליחו, זה לא קשור. אפשר שיהיה מלא מקולות וזה כולם יצליחו, יהיה לכולם פרנסה. אם זה מה שצריך לקרות, זה מה שצריך לקרות, זה מה שיהיה. ואנחנו צריכים גם לזכור שככל שיהיה לנו שמחה בנתינה, אז הקדוש ברוך הוא יראה שמאיתנו, שאנחנו צינור שכדאי להעביר דרכו, כן? כי השמחה היא גם השכר שיש לנו על עצם עשיית המצווה. וצריכים גם לזכור שנתינה היא לא תמיד כסף, לא תמיד יש לנו כסף. כל מה שיש לך, הכישרונות שלך, היכולות שלך, האישיות שלך, הדברים שיש בך, הייחודיים האלה שיש בך, גם הם דברים שקיבלת ממנו, מהקדוש ברוך הוא. וגם את זה אפשר לחלוק עם העולם. אם זה חיוך, אם זה מילה טובה, אם זה כתף להישען עליה, אם זה ציור לתת מתנה, אם זה, מה שזה לא יהיה, מילה טובה, סתם אוזן קשבת, יש לנו כל כך הרבה מעצמנו שאנחנו יכולים לתת, העיקר שזה יעשה בחפץ לב ובשמחה, באמת, כי לתת אפשר ולא חייב תמיד להיות כסף. ואנחנו גם צריכים לזכור שבבסיס של זה או בסיום של זה, כל מה שאנחנו נותנים משלנו, שבעצם קיבלנו משלו ובשמחה, אנחנו בעצם מקרבים בזה את הגאולה. כי גלות זה קרירות, זה הסתר של הקדוש ברוך הוא, וגולה זה הריחוק מהקדוש ברוך הוא, אנחנו מרגישים נורא רחוקים ממנו. כשמכניסים את הקדוש ברוך הוא, שאחד השמות של זה, שלו זה אלופו של עולם, זאת אומרת האות א', אלופו של עולם זה האות א', כשמכניסים את האות א', אלופו של עולם, לתוך המילה גולה, מקבלים גאולה. זאת אומרת, זה בעצם להכניס את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלנו, באופן הזה שבו אנחנו נותנים ומעבירים, נהיים צינור לשפע הזה שאנחנו, ומקיימים בזה מצווה ובשמחה. הנתיבות שלום כותב, אין ישראל נגאלין אלא בצדקה. כאשר ישראל מגיעים למדרגה של קיום מצווה צדקה בתכלית השלמות, בבהירות האמונה, ששלך הכל ומידך נתנו לו, של הקדוש ברוך הוא מדבר, הרי זו גאולת ישראל, הן גאולת כלל ישראל והן גאולת פרט, כי מתוך שהגיע לשלמות האמונה שהכל מהשם יתברך. זה הבסיס לאמונה.
אז בשבת הזאת אנחנו כבר מברכים את חודש אלול, נכנסים לחודש הסליחות. זה חודש שנקרא, שבו המלך בשדה, שזה זמן שבו הקדוש ברוך הוא זמין יותר מתמיד לתפילה של כל אחד, לקרבה של כל אחד, לסליחה של כל אחד, להתקרבות, ובעזרת השם נדבר בחודש הבא גם יותר על העניין הזה של הרעיון של ראש השנה, על המלאכת הקדוש ברוך הוא, שזה המהות של ראש השנה, וכו' וכו'. אנחנו, לפני שאנחנו נעבור לשאלות, ואנחנו נגיע אליהם, השיר שבחרתי הפעם, אני לא יודעת למה, היה לי מאוד קשה לבחור שיר הפעם, בדרך כלל עולה לי מאוד מהר השיר, תוך כדי שאני כותבת הפעם. האמת היא שעלה לי שיר, אבל לא יכולתי למצוא אותו. יש שיר שכתבה יפה ברכהן, יפו שקוראים לה, על רבקי הולצמן, אחרי הרצח, שיר מקסים, אבל אין אותו ביוטיוב, את השיר הזה. זה נמצא אצלי איפשהו על איזה אייפד או whatever. לא, בקיצור, לא מצאתי את זה, זה לא על המחשב. בהזדמנות אני אוריד את זה ואני אמצא את זה, ובהזדמנות אחרת נמצא. אז בחרתי את השיר שניים של שלמה ארצי וריטה, ואנחנו נעבור תכף לשמוע אותו. אבל לפני זה אני רוצה רק כרגיל להקדיש את השיעור, כמו כל השיעורים, לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרייז, עליה שלום. אוגוסט, כמה שנים יהיה לפטירתה? אני כבר לא זוכרת, אבל זה כמה, 4 שנים אולי לפטירתה, זה יהיה באוגוסט, או 3 שנים לפטירתה. ובשם כל ישראל, השיעור מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציביה ואסתר לאה בת צילה, משה מרסל בן דבורה ומוריה חיה בת סיגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, ולזכות המצפים לזיווג הגון בר קיימא משורש נשמתם, הדס בת אגר, שירית בת רות רותי, דנדן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולאבדי להחלמה מהירה ורפואה שלמה, בריאות טובה של גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, ליאל בת דקלה, רון בן בשה, רחל בת חיה פייגה, שאלה שולה בת זינת, פזית בת נעמי, והתינוק נועם דוד בן שרה אלן, רחל בתוך שאר חולי עמו ישראל. אנחנו נתחיל, אני אעשה שיתוף מסך עם השיר, ואחר כך נשאל שאלות. עכשיו אני לא רואה את זה. הנה זה פה, רגע. אוי וייזמיר, נגעתי במשהו שלא הייתי צריכה לגעת. שנייה. אני כל כך לא טובה בזה בחיבה. הנה, אוקיי. הנה, אנחנו כבר... שומעים?